יהדותנו, ישראליותנו האמיתית. קריאת שמע שעל המיטה, הנה עוד עכשיו הולכים לפרק של זמן בשינה, שכל הצד הרוחני, ההכרתי, האמוני שלנו, הוא נרדם. הוא נרדם והוא לא פעיל. מה כן פעיל בזמן השינה? הצדדים הביולוגיים, הפונקציות הנמוכות של החיים, של מחזור הדם, ושל העיכול, ושל המטאבוליזם, הרבה תהליכים בגוף, הם עובדים את עבודתם, שקודה, העיכול עובד. הדמיון, שזה הצד הרוחני היותר נמוך, אז הוא קצת עובד, כן? אפילו הרבה עובד, בשינה, יש דמיונות, יש חלומות. בכל אופן, אלה הצדדים הבלתי רצוניים, הפועלים מאליהם במהלך החיים, וזה מה שגובר. אבל זה גם צד שבמידה רבה משותף עם הבהמיות. היתרון של האדם, צלם אלוקים שבאדם, מעלת האדם זה בהכרתו, ברצונו החופשי, באמונתו, בכוחו הרוחני. כל זה משך זמן רב עכשיו לא פעיל. שלמות החיים זה שהצד הרוחני שבאדם הוא יפעל, ירשום את רישומו על הצד הבהמי שבו, והוא יעורר אותו, הוא ירסן אותו, ויכוון אותו, ויעלה אותו, ויקדש אותו. זה עבודתנו המתמדת כל הזמן, שאנחנו נעלה את חיינו לפי הצד הרוחני שלנו, וכל חיינו יקנו צורת אדם, חיים הראויים לאדם, לצורת אדם, לצורת ישראל, למעלת קדושתה של תורה. זה על ידי החלק הבחירי, ההכרתי והבחירי והרצוני שלנו. עכשיו שעומדים לפני השינה. לפני השינה זה פרק ארוך של זמן שרק הצד הנמוך, הצד הבהמי הולך את דרכו ללא רסן עכשיו. אין שמירה והכוונה בפועל עכשיו מהצד הרוחני שבאדם. אז קריאת שמע של מיתתו היא פועלת, שאפילו התכונות הטבעיות שבעת השינה יתפעלו מהדרכה השכלית. הוא מקבל עול מלכות שמיים והוא מכוון שזה יפעל על הפונקציות הטבעיות שבעת השינה יפעלו, שהוא מכוון בהם, הוא הולך לישון בשביל לאגור כוחות לעבודת השם, בשביל לחזק את גופו לכל הטוב והישר בעיני השם. אז זה פועל, זה משאיר רישומו על התפקוד של החיים שלו, שהוא לא מושך אותו יותר מדי, שהוא לא נשקע יותר מדי בחום, בבהמיות, והוא נשאר קרוב ומקבל פעולה ומושפע גם בעת השינה עוד מההתעוררות הזאת, שהוא יתחזק ויתעורר ולקח לכן קריאת שמע למיטה, כתוב בספרים, לא ככה להגיד זה כבר על המיטה, שאתה כבר חצי רדום וזה אמירה כזאת יוצאת ידי חובה, אלא לשבת ליד השולחן ולומר את זה ולקבל לעצמו כדי שילך לישון כמו בן אדם, כמו שאומרים בעלי המוסר. כתוב צריך לקום כאריה בבוקר, אבל מי שהולך לישון כמו חמור לא יכול לקום כמו אריה כמובן. אז הוא צריך ללכת לישון כמו יהודי, כמו בן אדם, ואז השינה לא תשקיע אותו במרחק כזה שהוא בבוקר צריך שיקום וצריך עד שהוא חוזר שוב לצורתו האנושית. לא, זה משאיר רישומו. קריאת שמע למיטה יש לה את הסגולה, את הכוח לפעול על כוחות החיים הטבעיים שבעת השינה פועלים, שהם יהיו ברושם הזה, והם יהיו קשורים, והם יהיו מוכנים. לאחר כך, כשהוא מתעורר, יהיו מוכנים לפעולת החיים הטהורה והקדושה והאידיאלית של אדם ישראל.
מה שאין כן אם לא ככה, אז השינה היא מרחיקה אותו, עושה אותו מאוד כבדה, עושה אותו מאוד חומרני, ולא מסוגל אחר כך, בעת ההתעוררות אחר כך, זה עבודה, צריך עבודה שלמה, עבודה גדולה, בשביל להכשיר אותו למלאכת הקודש של עבודת החיים הטהורה והקדושה והאידיאלית של תורה של דבר השם. אז עוד פעם, קריאת שמע על המיטה. איך, כבר ביארנו איך שהיא פועלת, שאפילו התכונות הטבעיות שבעת השינה, זה התפקודים של השינה, יתפעלו, הם יקבלו את הרושם, הם יהיו מודרכים מהדרכה השכלית. גם בעת השינה יהיו מודרכים. זה כוחה של קריאת שמע הזאת, לזה היא מכוונת. כדי שהליכתו לשינה זה מתוך כוונה למה הוא הולך לישון, בשביל מה הוא הולך, בשביל מה זה ההפסקה הזאת. זה בשביל, אם הכל תלוי בהכנה ובכוונה ובהתעוררות, זה פועל פעולה, זה לא לשווא, מכוח תקנתם של חכמים. יתפעלו, כלומר התכונות הטבעיות, יתפעלו מהדרכה השכלית, ולא תפעל עליו השינה להשקיעהו בעניינים חומריים. כמובן, יש ודאי בזמן השינה, יש פעילות חומרית, ואין כאן עכשיו עבודה רוחנית, חוץ מתאורים גדולים וקדושים, אז גם החלומות שלהם זה תורה וכו'. אבל הכוונה לא תפעל עליו השינה להשקיעהו בעניינים החומריים ביותר מדי. אבל כשישן בלא קריאת שמע, אז הזמן שהכוחות החומריים שולטים עליו, פועלים עליו גם כן בהיותו נאור. אתם רואים? כל הנפקא מינה היא אחר כך, כשהוא יאור משנתו. אם הוא יאור משינה שהיא נתקע אותו לגמרי מהרוחניות, ואז החומריות גברה בו ללא מעצור בכלל, וללא רושם, אז כוחות כאלה קשה לקשר אותם אחר כך אל הקודש, בעת שיתעורר. אז הנפקא מינה בין מי שלא אמר קריאת שמע על המיטה, מי שכן אמר קריאת שמע על המיטה כמו שצריך, הנפקא מינה היא אחר כך, זה יורגש למחרת, כן? כי עם איזה כוחות הוא הולך לעבוד את השם אחר כך, זה הכוחות האלה שהוא צבר אותם בלילה, שהם הכוחות של המנוחה הזאת, כן? שהוא יתחזק לעבודתו. אבל כשישן בלא קריאת שמע, אז הזמן שהכוחות החומריים שולטים עליו, איזה זמן זה? מתי זה? זה בזמן השינה, פועל עליו גם כן בהיותו נאור, להשקיעהו בענייני החומריות. כי עם מערכת כוחות כזאת, קשה לעבוד ברוחניות. צריך התגברות גדולה. וזה ישקיע אותו אחר כך בחומריות. לא שאין לו בחירה, הוא יכול להתגבר, אבל צריך כבר השקעה גדולה בשביל זה. על כן לא בשכבו, הוא מדייק את זה מהלשון, כי מה כתוב? אל תשבו על מיטת ארמית. אם הפירוש הוא אל תלכו לישון בלא קריאת שמע, כן? הכוונה כמו מיטה של גוי, אבל היה צריך להיות כתוב אל תשנו על מיטת ארמית. למה אל תשבו על מיטת ארמית? לפי הפירוש של ארמית ממש, רב מייסר לרב פאפה, זה פשוט שגם כתוב אל תשבו, אבל לפי הפירוש הזה זה קשה. אז הרב אומר לא, זה בדיוק מה שאמרנו.
עיקר הנפקא מינה מזה, זה לא כשתשכבו. הנפקא מינה זה מחר כשאתה יושב. אתה יושב ואתה לומד תורה ואתה מתפלל ואתה עובד את השם, אז זה יפריע לך. אז יהיו חסרים לך כוחות שמתאימים להתעלות הרוחנית. זה מה שהוא אומר. על כן לא בשוכבו, כי אם גם בשבתו, בהיותו נאור, גם, כמובן גם הלילה עצם השקיעה הזאת היא גם כן כשלעצמו חיסרון, אבל הנפקא מינה למעשה זה אחר כך. על כן לא בשוכבו, כי אם גם בשבתו, כלומר בהיותו נאור, תחשב מיתתו מיתת ארמית. זה לא רק שינה של גוי, אלא זה גם עירות של גוי אחר. הבנתם? זה העבור. עד כאן להיום.